סוער, שוטר, חייל. קיבלת זימון לחקירה ביחס, מחש, מצח. זהו רגע קריטי, מבלבל ומטלטל, שעשוי להשפיע על גורלך. נתקלתי בסוערים ושוטרים שאמרו, אני אלך עם האמת שלי. פלטו שטויות בחקירה וגרמו לעצמם נזק עצום שלא ניתן למחות. חיילים שהודו בעבירות ישנות שפגעו בעתידם לשנים ארוכות. עמידה בפני חוקר, שכל מטרתו היא להרשיע אותך, מחייבת תדרוך והכנה איכותית של עורך דין מנוסה ובקי. ב-35 השנים האחרונות כיהנתי בתפקידי פיקוד בכירים בצה"ל, כולל התמחות בפרקליטות הצבאית, במשטרת ישראל כמפקד תחנת משטרה ובשירות בתי הסוהר בפיקוד על בתי כלא פליליים מהגדולים בארץ ובשחרור בדרגת תת גונדר. הניסיון והיכולת הבין-אישית שלי יעשו את ההבדל עבורך, בהצלחה בחקירה ובמניעת מבוכה מיותרת.